колбасер, бочка пас, колбасер, бочка пас, колбасер, бочка пас, колбасер. שלום לכולם, פדיקסור כאן, והיום אני בא לדבר איתכם על איך להצליח ביוטיוב. אז אולי בשבילכם אני לא הכי מוצלח ביוטיוב, ואין לי, אני לא מוצלח כמו שאר היוטיוברים בעולם או בישראל, אבל אני מבחינתי, אני כן הצלחתי ביוטיוב, כי יש אנשים שעוקבים אחרי, יש אנשים שרואים כל סרטון שאני מעלה, וזה בעצם הייתה המטרה שלי, כי כל פעם אנשים באים וכותבים לי, צחקנו, היה מצחיק, תמשיך, וזה כל מה שאני רציתי שהתחלתי לעלות סרטונים. והנה, תראו, אני כבר ב-115 סאבים, אולי בשבילכם זה לא הרבה, אבל בשבילי זה מלא, ואני באמת מודה לכם. אני עד עכשיו מודה לכם, ובאמת תודה רבה שאתם עוקבים אחריי ורואים את הסרטונים, ובאמת משאירים תגובות טובות. אז שאלו אותי מדי פעם, תגיד, איך אתה הצלחת להגיע ל-100 סאבים? מה עשית כדי להגיע? אז אני רוצה כמה דברים להסביר לכם לקבל יוטיוב, לכל מי שעושה סרטונים וחושב שלא הולך לו, בגלל שהוא לא משיג סאבים, או מקבל מלא דיסלייקים, זה לא משנה. תקשיבו, מה שהכי חשוב ביוטיוב זה כמובן לאהוב מה שאתם עושים. לא למשל לבוא ולעשות סרטונים ולהגיד אני עושה את זה בשביל כסף. לבוא ולעשות סרטונים בשביל הכסף או בשביל להיות מפורסם. אם אתם עושים סרטונים בשביל זה, פשוט תעזבו את יוטיוב, זה ממש לא בשבילכם. יוטיוב זה לא הכל על פרסום וכסף, זה גם עניין שאתה אוהב לעשות את הסרטונים, אתה בא לפה בשביל מטרה כלשהי. העניין של הכסף ביוטיוב זה נותן לאנשים יותר זמן לעשות סרטונים, זה לא לדאוג לעבודה או לבית ספר או לשטויות אחרות, לא לדאוג לעבודה או לבית ספר או לשטויות אחרות, ופשוט לעשות סרטונים כל יום. וזה גם מה שאני רוצה לעשות, להגיע למצב שאני כן יוכל לעבוד ביוטיוב ויוכל לעשות סרטון כל יום, לא כמו שאני עושה עכשיו כל שבוע בגלל שיש לי בגרויות או שאני מנסה לחשוב על העתיד שלי אם לא ילך לי ביוטיוב. אז דבר ראשון שהוא הכי חשוב אם אתם רוצים להצליח ביוטיוב זה ליהנות מלעשות סרטונים, לא לשבת ולהגיד וואי כמה כסף אני אעשה מזה, אולי אני אהיה מיליונר, אולי אני אהיה מפורסם, ממש לא. אתם בחיים לא תצליחו ביוטיוב אם אתם, זה מה שאתם מנסים לעשות ולהשיג מיוטיוב. עכשיו דבר שני שאני רואה שהרבה יוטיוברים קצת מסתבכים בו, זה... מה זה משטרה? עכשיו דבר שני שאני רואה שהרבה יוטיוברים מסתבכים בו זה איזה סרטונים לעלות. עכשיו אם אתם לא ערוץ גדול עם 100,000 סאבים או 1,000 או 2,000, תעשו כל שבוע סוג שונה של סרטונים ותראו מה הולך לכם יותר, כאילו פעם תעלו למשל Let's Play, Minecraft Let's Play, בסדר, אני אקח לדוגמה, או Micmac Let's Play או Minecraft, עוד פעם Minecraft Let's Play, עוד פעם העלית, תנסו כל מיני סוגים של סרטונים ותראו איזה אחד מהם מקבל הכי הרבה לייקים והכי הרבה צפיות, ומה שאתם רואים שמקבל הכי הרבה לייקים והכי הרבה צפיות תמשיכו להעלות אותו, ככה אתם בעצם תמצאו מה אנשים אוהבים לראות אצלכם ומה אתם הכי טובים בו. לא לעשות סרטונים כדי לשמח את הצופים או משהו כל הזמן, וזה כי הם רצו את זה ואתה לא נהנה מזה. כי אם אתה לא תהנה, גם הצופים שלך לא ייהנו. הרי הם באים לראות אותך שמח ועושה סרטונים ובאמת נהנה מזה. אז כן, זה דבר שני. הדבר השלישי זה... לא נראה לי, יש עוד דברים, אתם יודעים? אתם לא צריכים שיהיה לכם מיקרופון הכי טוב בעולם, כמו איזה, אתם יודעים, כמוני, כמו בלו ספארק, שקניתי באיזה 1,000 שקל מאיזה מוחמד בשוק. תתחילו מ... לא יודע, תנסו, כמו שאמרתי, תנסו, תתחילו עם מיקרופון של אוזניות למשל, תשמעו חרא ודברים כאלה, אבל לאט לאט מתקדמים. אני מכיר הרבה אנשים מארצות אחרות שהתחילו באמת עם מיקרופון של אוזניות, או של פלאפון, לא יודע מה הם התחילו, והם עכשיו באיזה 20,000 סאבים, או אפילו ב-100,000, אני מכיר הרבה כאלה. אז זה שאין לכם מחשב טוב, או איזה מיקרופון טוב, או אוזניות טובות, זה לא משנה. תעשו סרטונים, ולאט לאט תתקדמו. עכשיו, אני גם רואה הרבה בעיות אצל יוטיוברים שהם יחסית קטנים, עם איזה 10 סאבים לדוגמה. זה שהם מקבלים הרבה דיסלייקים על זה שהם לא יודעים לערוך. עכשיו, אל תדאגו, תמשיכו לעלות סרטונים. אני, עכשיו, תקשיבו, אני אראה לכם עכשיו, לדוגמה אותי. אני אראה לכם עכשיו סרטון שאני עשיתי לפני 4 שנים. לפני 4 שנים. ואחר כך, אחרי שאני אראה את הסרטון שעשיתי לפני 4 שנים, אני אראה לכם את הסרטון אדיט הכי ראשון שאני עשיתי. ואתם בעצם תבינו על מה אני מדבר ואיך מתקדמים בעצם. אז תראו את זה. בבקשה, אל תתאבדו אחרי הסרטונים האלה, כי אני צריך אתכם איתי, אני אוהב אתכם. בבקשה, תעזבו אותי. שלום יוטיוב. אני רואי, וזה ג'וקר. שלום חברים, בפרקים שלנו אנחנו ללמד אתכם איך להכין את הדבר הזה, וככל הנראה מראה מספרים. רואים? הנה אחד, איזה יופי! אחד! הנה שתיים!
וגם נלמד אתכם איך להכין את הדבר הזה שמשנה לכם את הגיימון. הופ, אני בסורווייבל. הופ, אני בקריאייטיב. הופ, אני באדוונצ'ר. זהירות, כפרה, ירוקי, אני אוהב אותך. ירוקי, מאחורה! כפרה, הרגו אותי, מינוס 22, כפרה, תחזיר לו. הוא פה במשפט. אההה! איזה נוב! איזה נוב! לא מצחיק. שיט, צודק. פוטסטפ צי. אוי, יש בביטפוס. ירו לי בביצים. רואים על מה אני מדבר? אתם מבינים שאני התחלתי מזה. אני התחלתי מזה. עכשיו, אתם הייתם צופים בסרטונים האלה, אם הייתי מעלה אותם עכשיו. אני די בטוח שהייתי מקבל אולי שתי צפיות מאימא ומאח שלי, וזהו. כל השאר היו עוזבים לעוד איזה מיינקראפט, ערוץ מיינקראפט לטס פלייז בעברית, יותר טוב ממני. כמובן, או מיקמק, עם נוטפד. אוי, אלוהים הסרטונים האלה. אני גם חשבתי לעשות אותם פעם. עכשיו, אתם מבינים על מה אני מדבר. זה לא... אתם מתחילים תמיד מקטן. אתם תתחילו שאתם לא יודעים לעשות כלום, מה זה יוטיוב, איך אני עורך, מה ככה, אבל... תראו סרטונים, כאילו, באמת, אם יוטיוב באמת חשוב לכם ואתם באמת אוהבים לעשות אותו, אני די בטוח שאתם יכולים ללכת לטוטוריאל של איזה 20 דקות, חצי שעה, ללמוד לערוך, איך לעשות HD, איך לעשות את המיקרופון שלכם שישמע יותר טוב באודאסיטי, או איך שלא קוראים לזה, ופשוט להתקדם, ככה זה הולך, ככה זה יוטיוב. יוטיוב זה כמו עבודה רגילה, זה עניין של השקעה. זה לא שתשפו שתי דקות, יאללה, נעלה ככה וככה וככה, נשב, נחכה, והנה פתאום זהו, אני פיודיפיי. זה עניין של, אתם אוהבים לעשות את זה, ואתם מוכנים להשקיע שעות על עריכות, מוכנים לנסות להיות כמה שיותר מעניינים לצופים, ולא לחשוב רק על כסף או על פרסום או על שטויות כאלה. עניין של רק לנסות להצליח כמה שיותר, ובאמת ליהנות מזה, וללמוד מכל טעות שאתם עושים. שזה מה שאני מנסה לעשות, וזה למה עשיתי את הסרטון של השיחה רצינית. בגלל הדיסלייקים. כי אני מנסה ללמוד מהסרטונים ולא רק לקבל, לדעת שאני מקבל דיסלייקים מאנשים שאני מכיר שסתם עושים את זה לצחוק כדי לצחוק או שטויות כאלה. כי אני באמת חשוב לי ויוטיוב זה דבר שאני עושה אותו ממש ממש לכיף ואני אוהב את זה ובאמת מקווה שאני אצליח בזה ואני אוכל לעלות לכם סרטונים כל יום ולא לדאוג לשאר דברים בחיים ובאמת שלכולם זה יצליח. יוטיוב זה עניין שלוקח זמן, זה לא משהו שבא בשבוע, שבועיים או חודש. יש אנשים שכן מצליחים בחודש או בחצי שנה ויש אנשים שלוקח להם 5 שנים. עכשיו, הכי חשוב שאף פעם לא תפסיקו, גם אם אנשים באים ומורידים אתכם ואתם מרגישים שדי נמאס לכם, אתם לא מקבלים שום צפיות, שום זה, אני לא רוצה לעלות סרטונים, אף אחד לא צופה, ממש לא. כמו שאמרתי, תעשו יוטיוב כי אתם אוהבים את זה. לא בשביל שום דבר אחר. אתם אוהבים את זה, וזה מה שאתם רוצים לעשות, וזה מה שאתם מוכנים להשקיע בשבילו שעות. וזה מה שהכי חשוב לי שתלמדו מהסרטון הזה. אם אתם איזה יוטיוברים שקשה לכם, ובאמת אתם באים לעצות, הבאתי לכם עצות. קדימה, תשקיעו, תעשו סרטונים, תבדקו, תעשו סוגים שונים של סרטונים, ותבדקו איזה סרטון אנשים הכי אוהבים אצלכם, ואתם הכי טובים בו, ונהנים כמובן, ובאמת, לקחת את הזמן, דברים לא באים בקלות בחיים. שום דבר לא בא בקלות בחיים, גם לא יוטיוב, שזה, וואי, אתם חושבים שזה קל לעלות סרטון, ויאללה, פתאום הנה אתה עושה כסף. זה לא עובד ככה. לעשות סרטון לוקח שעות, לוקח ימים, לוקח חודשים, ואני יכול להגיד לכם את זה מניסיון. ובתור אחד שכן מכיר יוטיוברים אחרים, שכן עורכים מלא מלא זמן. וכן, זה עניין של השקעה. שלא תחשבו שיאללה, בוא אני אעלה סרטון וזהו, יאללה, אני מפורסם. זה באמת לא עובד ככה. וזהו, זה מה שבאתי לדבר איתכם. זה כדי לגרום לכם להבין מה זה יוטיוב ואיך באמת להצליח בו. ובאמת, תשקיעו. אם אתם באמת אוהבים יוטיוב ואתם רוצים להצליח, רק השקעה. אין דבר שיאללה, אני בקלות. רגע, שכחתי משהו מאוד מאוד חשוב. לפני שמעלים סרטון, שזה משהו שאני תמיד עושה, תסתכלו את הסרטון בעצמכם, ותתארו את עצמכם, תדמיינו את עצמכם, בתור הצופה. אם אתם נהנים מהסרטון, אז הצלחתם. אבל אם אתם רואים את עצמכם, רואים את זה, וכזה, משהו פה לא בסדר, לא מסתדר לכם, תתקנו את זה, זה ככה זה עובד. ככה זה עובד אצלי, אני רואה את הסרטון כמה פעמים לפני שאני מעלה אותו, אם אני נהנה ואני רואה שאני כן יכול לראות אותו עד הסוף אני אעלה אותו, ככה זה עובד, לא כמו פעם שיאללה, אדיט נעלה, יאללה זהו, אני פיודיפיי פורסם, זהו זה ממש לא עובד ככה. אז לפני שאתם מעלים כל סרטון, תבדקו אם אתם אוהבים את הסרטון ואם אתם הייתם צופים בו תנסו להיות הצופה וככה, ככה מתקדמים, ככה אתם תצליחו ותאמינו לי, אל תוותרו אם אתם באמת רוצים להיות יוטיוברים פשוט תמשיכו ומי יודע, אולי אפילו תצליחו יותר מפיודיפיי אלוהים יודע. תודה רבה שצפיתם, תשקיעו הרבה ואל תוותרו על החלומות שלכם. שיהיה לכם יום נהדר ולג בעומר שמח. נקסט פיודיפיי נמצא פה.